שגרירתנו בבריטניה, ציפי חוטובלי, שלום. היי. טוב, את נמצאת שם כמובן. קודם כל אני רוצה לדבר איתך לא על הזווית הישראלית, אלא באמת על הזווית הבריטית, כי את נמצאת שם, את חיה את הממלכה. זה בלתי נתפס למרות שהבריטים ציפו לזה, זאת אומרת, זה ברור שהמלכה כבר הייתה במצב בריאותי מעט רעוע, והיא הייתה מבוגרת, אבל עדיין מדובר בשבר אמיתי. יש כאן תחושת אבל אמיתית עמוקה מאוד של הציבור הבריטי. אפשר להרגיש את זה גם בקרב אנשים מבוגרים, גם בקרב אנשים צעירים. הם בעצם איבדו את האם הגדולה של האומה, וזאת התחושה כאן של באמת מישהי שהייתה סמל לאומי כל כך הרבה שנים, אי אפשר לחשוב על בריטניה בלי המלכה, ולכן האבל כאן הוא כל כך עמוק וגדול, ותמיד רואים באמת הרבה מאוד אנשים שמגיעים באופן ספונטני לארמון בקינגהאם, להניח זרים, אנשים ישבו והתייחדו עד השעות הקטנות של הלילה, שם בארמון בקינגהאם עם האבל הפרטי שלהם, זה באמת אירוע לאומי, ואנחנו כאן בשגרירות מתארגנים לקבלת המשלחות בשבוע הבא, כשבעצם בזמן הקרוב אמורים לפרסם את התאריך הרשמי של ההלוויה של המלכה, ואנחנו עובדים מאוד מאוד קשה על העניין הזה, כי באמת זה אירוע מדיני לפני כל דבר. אגב, את יודעת, גברתי, מי בעצם ירכיב את המשלחת הישראלית? האם גם ראש הממשלה מתכנן להגיע, למרות שלפי הפרוטוקול זה הנשיא, הרצוג? האמת שאנחנו התחלנו בדיוק עכשיו לקבל הנחיות מהפרוטוקול לגבי תקופת האבל, מה הכללים, מה מותר לעשות, מה אסור לעשות בתקופת האבל, למשל עכשיו התוודענו שכל הפגישות והכנסים צריכים להתבטל בשבוע הקרוב, אז אנחנו נערכים בהתאם, אבל בגדול אנחנו מחכים עדיין להנחיות לגבי הלוויה, עוד לא יצא פרוטוקול שנוגע להלוויה, ברגע שנדע, אנחנו כמובן נידע גם את לשכת ראש הממשלה וגם לשכת הנשיא, כולם בקשר איתנו כל התקופה הזאת. רק נגיד שמה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה, ומיד נמשיך בראיון, בעצם ההכנות האחרונות לירי התותחים, אז עוד מעט אנחנו נצטרף לשם. אבל עוד קודם, קצת באמת גם על היחסים בין בריטניה לבין ישראל, יחסים מאוד חמים בשנים האחרונות. אמנם המלכה לא הגיעה לישראל, אבל מעולם לא התערבה באמת בסכסוך, וצריך להגיד, חילופי שלטון לא רק בבית המלוכה, אלא גם בעצם ראשת ממשלה החדשה, ליז טראס, וגם זה ישפיע על מערכת היחסים איתנו. כן, קודם כל אמרתי יפה שהיחסים מאוד חמים. מדובר בתקופת השיא של יחסי ישראל-בריטניה. השבוע התפרסמו בכמה עיתונים כתבות של ליז טראס, ראש הממשלה החדשה, צפויה להיות ראש הממשלה הידידותית ביותר שהייתה לישראל מאז קום המדינה, מאז כינון היחסים, וזה אחרי שראש הממשלה היוצא, בוריס ג'ונסון, היה ידיד מאוד קרוב של ישראל ותומך נלהב במדינת ישראל. רק לתת קצת באמת המחשה איפה זה בא לידי ביטוי, שיתוף הפעולה המודיעיני-ביטחוני בין ישראל לבריטניה בשנים האחרונות הוא מהחזקים, ממש קרוב לרמת שיתוף הפעולה שיש לנו עם האמריקאים. חוץ מזה יש את נושא הסחר, השקנו לאחרונה מסע ומתן לחתימת הסכם סחר חדש בין ישראל לבריטניה אחרי הברקסיט. התחושה שלנו היא שיש רצון מאוד מאוד גדול, גם מהצד הבריטי וגם מהצד הישראלי, כל הזמן להעמיק את היחסים. הייתה כאן חתימה של הסכם של שיתוף פעולה אסטרטגי, כשהוא היה שר חוץ לפיד, חתם עם שרת החוץ ליז טראס, כשהיא הייתה שרת חוץ, והוא היה שר חוץ. יש כאן בעצם כל הזמן שיתופי פעולה שבאים לידי ביטוי גם בביקורי הבכירים, למעשה כל הבכירים של מדינת ישראל ביקרו כאן בשנה החולפת, החל מנשיא המדינה, וראש הממשלה, דרך שר החוץ ויו"ר האופוזיציה נתניהו, כולם היו כאן בשנה החולפת, וזה מעיד שוב על הקרבה העמוקה ביחסים בין המדינות. ציפי חוטובלי, שגרירתנו בממלכה, תודה רבה לך על הדברים האלה, ואני מניחה שעוד נשוחח בהזדמנות אחרת על היחסים בין ישראל לבין ליז טראס והגרעין, אבל... ורגע, ומילה על המלכה בכל זאת. כמובן. אני פגשתי את המלכה, אני השגרירה האחרונה שזכתה לפגוש את המלכה, ואני יכולה להגיד לך שזה רגע שלא שוכחים, הרגע שבו אתה נכנס לארמון בקינגהאם, לחדר שמיוחד לשגרירים, ומשוחחים באופן אישי, פנים אל פנים עם המלכה, ואני יכולה להגיד לך שאני אשא את הרגע הזה איתי כל חיי. מדהים. ציפי חוטובלי באמת זכית, אין מה לומר. שגרירתנו, תודה רבה. שבת שלום.